גם נותן לך פרס, שזה גם יכול להיות של נינג'ות וכל מיני דברים מדליקים כאלה. מדברים וילה. אוקיי, חבר'ה, כולם יושבים על הקצה של המצנח. כולם יושבים על הקצה של המצנח. ואני מספר את המשך הסיפור. זכתה? וכולם לקום מהמצנח ולשבת עם הגב לקיר או משהו כזה, כי אנחנו הולכים לעשות כאן תחרויות קביים. זה אני אקח. מה זאת אומרת קביים? עוד מעט אני אסביר לכם. כולם יושבים כאן וכאן, לא פה, יושבים כאן, כולם כאן, לא שי, פה, פה. ובואו חבר'ה גם אתם לפה. הנה כאן, גם עכשיו, פה, על השפלט פה. יפה מאוד. סטלבט. אוקיי ילדים, שימו לב, התחרויות שאני נורא אוהב אותן, וזה נקרא קביים. הראשון שמגיע אליי הוא הינצח, הוא המנצח. אבל בואו נעשה איזה מסלול נחמד, את זה נעלה לכאן, וגם את זה נעלה לכאן. אתם תתחילו מכאן, אתם תצטרכים ללכת עד לשם, לגוע במדרגה עם הרגל ולחזור, והראשון שמגיע אליי הוא הזוכה בפרס. ואני רוצה ילדים, אבל כמובן שירי את הראשונה, קחי צבע ותעמדי שם, ומי שמוחא כפה, מי שמוחא כפה, בואי את, מי שמוחא כפה, יאללה, בוא אתה, יאללה. קח צבע, כולם מתחילים מפה, ממני, בשורה עומדים. בוא תזוזי טיפון את לי שם. אוקיי. צריך ללכת את המדרגה ולחזור אליי. בזהירות, רגע. למתוח חזק את החוטים, שתוכלו ללכת יפה. וחבר'ה, מי שמעודד, אני מסתכל באיזה שם, עולה לשחק בפעם הבאה. תיזהר. אוקיי, עיקרון! אכן! שיר! כל הכבוד, ואני בוחר להיות 3 ילדים. מישהו מוחא כפיים, מישהו מוחא כפיים, נטע בואי את, ומישהו בואי את, ויאללה בואי את. יאללה אתה גם כן, יאללה. אוקיי. לא בחרתי עוד אחד? אוקיי, לא קרה. שיר, יאללה, תבחרי מישהי שלא הייתה עדיין. יאללה, אוקיי. תגשי את המקביים. תגשי, נעלי. אוקיי. בוא תתיישרי איתה. רגע. זהו. למתוח חזק את החוטים. עיקרון! לא, עוד לא אמרנו את זה, עוד לא אמרתי את זה. אכן! צא! משרוקית של ציפורים, ואני ראיתי קודם כל ששי באמת יפה עוד נעבור שי, וגם היא, ועוד מישהי תבחרי שולדה. יאללה, יופי טופי ממש. יופי טופי הבדילי בלי. יאללה. בגלל שאנחנו קצת ילדים אז כולם יהיו, לא לפחד. אוקיי. מאיפה אתם מתחילים? קצת אחורה, רוורס קל. לא קרה כלום, בוא אני אעזור. אני בשערות שלנו. אוקיי. עיקרון! טוב. רגע. אני
חזק, יופי. עיקול! אכן, חבר'ה לעודד, צא! כל הכבוד, כאפילו אומרים. בבקשה, קחי מבוך מגניב. ואני רוצה פעם אחת. אכן... רגע. בואי נתמוך בה. זהו. תוח חזק. עיקול, אכן צא! לעודד, לעודד! לא, זה הלך לבסוף. כל הכבוד. עכשיו עושים למשחק הבא שאני נורא זה משחק שאני באמת את זה? אני פחות איזה משחק זה אפשר לדעת? כן, ים יבשה המשחק הזה הוא מגניב כי פה זה ים כאן זה יבשה וכאן זה ים. לא, וככה זה יבשושה. לא, אני אומר יבשושה. אז אל תעשי ככה ותתבשלי. יאללה, שירלי, את ראשונה. אני עכשיו תהיה לי פה. מי שרוצה כפרתי. טוב, יאללה, בואי. אוקיי. אחר כך. אוקיי. כולם עומדים בתוך הים, ואני עושה ניסיון אחד קל. כולם בתוך הים, ואני עושה ניסיון. יבשה, ים, יבשושה. נראים לי מקצוענים. כולם מתחילים מים, ואנחנו מתחילים. ים. טוב, זה הניסיון. זה הניסיון חמודה? היה ניסיון. ניסיון, אוקיי. ניסיון. טוב, ניסיון, אוקיי. יאללה, כולם עומדים בים. יבשה! ים! יבשה! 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 ים! יבשושה! ים! ים! עשית טוב, בסדר. יבשה! ים! יבשה! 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 ים! יבשה! ים! יבשה! ים! ים! תגידי שלום. הלאה. נשארו שתי האחיות. אנחנו ממשיכים. ים! ומחיאות כפיים לשירלי מנצחת בלי הפסקה כל הכבוד ומקבל ממני עוד פס מגניב ואנחנו ממשיכים. אני רוצה 3 בנות חמודות. אני רוצה 3 בנות חמודות. יופי. יאללה. אוקיי, כולם השתתפו, לא לי. ואני מתחיל. ניסיון, עכשיו זה אמת. יבשה. ים. יבשה. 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 שואל להתראות. חוקים נוקשים. אוקיי, ממשיכים. יבשה. ים. יבשושה. ים. ים. יבשושה. ים. יבשושה. ים. ים. שלום. ועכשיו שימו לב, אני רוצה... מה אני רוצה? אוקיי, שמתאים לך חליפה. 2 בנים רוצים לשחק? ביחד. זוג. ביחד חייבים. זוג שתיכם על אותו אחד. וכיף. במגניביות. לא צריך. בוא עמוד כאן. ושירלי תעמדי איתו. על אותו אחד. פה. ואני רוצה עוד זוג חברות בנפש ובלב. חברות בלב ובלב. בלב ובלב. בוא יד. ובוא שתיכם. שתיכם. עכשיו אני עושה אתכם חברות.
שימו לב את החוקים. תחילה שתיכם יוצאות. את צריך לסמוך אחד על השני. החוקים הם אותם חוקים ואני עושה ניסיון אחד. יבשה, ים, יבשושה. נראה לי שאתם הבנתם, כולם עומדים בים. לפני שאנחנו מתחילים, חיבוק חברות אז. גם אתם שם, אין מה לעשות, חבר'ה. אוקיי, יאללה, בסדר. טוב, נוותר. אוקיי. אנחנו מתחילים. חבר'ה, לשים לב טוב, אחד נפסל, שתיים יוצאים. כולם עושים ככה. מתחילים. יבשה. ים. יבשה. יבשה. אוקיי, נפסלו לנו שניים, נשארו לנו... בואו נזוז קצת לגב שאתם מקום. נשארו לנו 4 ילדים. אוקיי, ממשיכים. בזהירות. חבר'ה, בזהירות. ים. יבשה. ים. ים. שתיהם נפסלו. שלום לכולכם. אף אחד לא זכה בפרס. חבר'ה, לפני שאני ממשיך, אני רוצה לעשות טורניר אחרון, אבל טורניר מיוחד. אני אקרא לפה את אמא של שירלי, ואת אב שלה, את אבא של שירלי. עכשיו את מצלמת. אוקיי, בואו עמדו כאן. אז יודעים מה? ניקח עוד זוג. מי בחר? אתכם שתיכם? תעמדו כאן. אתה מסתיר. ככה, אוקיי, הנה. ואני מסביר לכם את החוקים. ונראה מי מנצח. או שתי ילדות חמודות, או אמא חמודה, או אבא חמוד. אוקיי? מי אתם רוצים שנצח? אבא חמוד. טוב, יאללה, בואו נתחיל. אני מסביר את החוקים בקצרה. יבשה זה בחוץ, ים זה בפנים, יבשושה זה רגל פה, רגל שם. אוקיי? נראה לי קצת... יפה. ממשיכים, מתחילים ניסיון אחד פשוט. יבשה. כן. אמא, תפסלי. ים. יבשושה. יפה מאוד. כאן אתם עם אחת נפסלת, שתיים הולכות. אתם יודעים את החוקים. אוקיי. כולם עומדים בים? לא מהר, מה זה? אוקיי. אנחנו מתחילים על אמת. יבשה. ים. תביא לי קצת. ים. ים. ממשיכים. יבשה. ים. יבשה. ים. ים. אתם אומרים שלום, הסתבכתם עם הצוקים. תשמעו. אוקיי, ונשארנו עם אבא ועם אמא. חבר'ה, עכשיו נאמר את זה מהר שמישהו יפסל. בדרך כלל לא מצליחים. אוקיי, ממשיכים. ים. יבשה. ים. יבשה. יבשושה. יבשה. ים. שלום תגידי. מחיאות כפיים לאבא, מזמין כל הכבוד. איפה אבא? אני נותן לך אקדח. לא לתת לו שלך. שלום. אוקיי. טוב, עכשיו. זהו. זה בעצם סיפור עליי. איך בעצם נהייתי קוסם? אני שהייתי ליצן קטן, ממש קטן, נורא רציתי להיות קוסם, בערך בגילכם. הרי כל ילד רוצה להיות קוסם. אז טוב, אז לפחות אני רציתי להיות קוסם. ואמרתי לו, נכנסתי למגרש, ואמרתי לו, שאול, איך אני יכול להיות קוסם? וזה מה שהוא אמר. לגמרי. מבינים? מה שהוא אמר לזה דבר, שוקי, קח לך ילדה בשם שירלי, מרמת אביב ג' שם. שים לה את כובע הקסמים הגדול. ותן לה מקל קסמים ביד. וסעו למקום רחוק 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 שנקרא אי הכשפים. שם יקרו לכם כל מיני דברים מפחידים, ורק ככה תהיו קוסמים. אמרתי שירלי, את מסכימה לבוא איתי? מסכימה. זוכרת שזה היה? לקחנו מטוס וטסנו לאי
וטסנו לאי הקשתים. ירדנו למישהו ליד יד, מהמטוס, היה שם ים שקטים, והתחלנו ללכת לכיוון היער. התחלנו ללכת כשפתאום התחילה לרדת החשיכה. אנחנו כולם הולכים לכיוון, ונכנסנו לתוך היער. ופתאום שמעתי קול של זאב. אנחנו לכיוון המקום. פתחנו את הסבך, כולם לפתוח את הסבך. ופתאום ראיתי את הזאב, זוכרת שזה היה איזה פחד? הכי גדול בעולם. והוא אמר לי דבר כזה, שוקי ושירלי תקשיבו טוב, אני מאוד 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 רעב. אמרתי לו, היית רעב? תאכל, יש כאן בעלי עצמות שבורות, תאכל אותם. הוא אומר לי, לא, אני לא אוהב עצמות שבורות, אני אוהב רק עצמות שלמות. ואם לא תחבר לי את העצמות, חבל לך על זמן. חזק, חבל לך על טוב, אמרתי אין ברירה, צריך לחבר אותה. בואו נניח שזה עצם, אני צריך מישהו נורא חזק שישבור לי אותה. אני יכולה. רגע, קודם כל נעזור אותה. אני יכולה. ואני... מי זאת? אני רוצה. הנה, תעשי שריר. לא צריך להוריד. וואו, חבל על הזמן. אוקיי, תרגישי פה את העצם, שברי. עוד פעם שברי. אני יכולה. רגע. שברת אבל, נכון? כולם שמעו שהיא שברה? כן. אוקיי. עכשיו שירלי, זהו, את יכולה לחזור למקום. תעשי אבא קדברה ומכה עם המקל. וכולם חזק אבא קדברה, 3, 4, ו... ואני מקווה שהייתם תהיו את החזור שלמה. באמת. אבל לא הרגע לנו שזה סוף. שברה, נכון ששברה? לא נכון, הנה. תמיד אתה. אני יודעת כבר איך הקסם הזה. והעצם חזרה להיות שלמה. לא, אני כבר יודעת איך. אוקיי. הנה, אפילו יש כאן חריץ. חריץ, אבל את שברת לגמרי. אוקיי, נכון? והמשכנו בדרכנו, הזאב אמר, כך חיברנו את כל העצמות, והזאב אמר שירלי, שיחקת אותה בגדוליות, ככה הוא אמר לה, והמשכנו בדרכנו. טוב, אנחנו הולכים לכיוון החלילים, ורואים 3 נחשי קוברה ענקיים, מנגנים בחליל. איך שהם קלטו אותי, 3 מתנפלים עליי, ותפסתי אותם בצבא רגע לפני שהם פשוט אוכלים אותי, והם אמרו לי, שוקי, תקשיב, אני תופס אותם חזק. אני מכירה את זה. אוקיי, ותפסתי אותם חזק ואומרים לי, שוקי, לי קוראים שי, ולי קוראים מאי, ולי קוראים חי. שלושתנו אותו דבר, נולדנו כמו תאומים שנראים אותו דבר, ככה נחשים, ואני תופס אותם חזק. והם אומרים לי, שוקי, תעשה אותנו שונים, למה ביער מתבלבלים, לחי קוראים שי, ולשי קוראים מאי, ולמאי קוראים חי, ובלגן שלם ביער. ואומרים, תעשו אותנו שונים, או שחבל לך על זמן! טוב, אמרתי אין ברירה, קיפלתי אותם ביד. עכשיו תעשי כאן אברקדברה, דרך המקל, וכולם חזק! ואני מקווה שזה ילך. טוב. טוב. הוצאתי את... הכל יהיה. לא יהיה. הוצאתי את... הנחשים. לא יהיו נחשים. והוצאתי את... חי. שנהיה פתאום ארוך. ואחר כך הוצאתי את... הוצאתי את שי. הוצאתי את... שי. ובסוף הוצאתי את מאי, שמאז היה שמה
מאי הקטנטנה. וכולם יודעים עכשיו מי זאת מאי, ומי זאת שי, ומי זה חי, וזה אחלה. והם אמרו כל הכבוד, היא עשתה את הקסם, והמשכנו בדרכנו ביער הכפרי. אני לא מבינה איך הוא עושה את זה. חבר'ה, אני מתקרב לא, שזו דרקונית. דרקונית גדולה שוכבת ובוכה. אני שואלת את דרקונית, דרקונית, למה את בוכה? היא אומרת לי, לא עונה לי. אני שואל אותה עוד פעם, דרקונית, למה את בוכה? לא עונה. אולי ילדים תשאלו אתם למה היא בוכה? דרקונית, למה את בוכה? ואז ילדה בשפת הדרקונית. זה מה שאמרה לי. מה שאמרה לי זה דבר כזה, שוקי תראה. טיטלתי 3 ביצים, ובא ילד מגעיל ונורא, לקחתי את הביצים, שמתי אותם גבוה על ההר, תורידי אותם. אבל אמרתי, הביצים האלה נורא נורא כבדות, איך אני אוריד? זה כאילו הביצים, אבל נורא כבדות. איך אני אוריד לך? זה 100 קילו כל ביצה. שוקי, תורידי אותם, או שחבל לך על... יפה מאוד. טוב, אמרתי, אין ברירה. זה היה ההר. שמתי את זה פה. לא, מי שמכיר מכיר. שמתי את זה כאן, ונתתי שירי לעשות אברקדברה, לתת מכה. 3, 4 ו... אוקיי, רגע, אחר כך אני אראה לך, מה את רוצה לראות את זה? אוקיי, שמתי את הביצה כאן, שבי חמודה, ושמתי את הביצה כאן, שמתי את זה כאן, ונתתי לשיר לעשות אברקדברה. 3, 4 ו... זה לא יצא. 3, 4 ו... אתה דופק את זה ואז זה יורד. נכון, איך ידעת? יופי. יש לזה חור? לא. לא. אוקיי. יש לו וזה יורד. כן, אוקיי, שימו לב. ועכשיו היה לי מקרה קצת יותר קשה, שלא יגידו לי שזה זה. שמתי אחד על השני, שלא יהיה מכה, תצטרכי לתת מכה חזקה שזה ייפול מפה לשם. שמתי את זה פה, ואת זה פה, ואת זה כאן. כן? ונתתי לשיר לעשות מכה. 3, 4. זה כנראה לא המכה. אוקיי, 3, 4, חבר'ה, חזק. היא אמרה לי, שוקי, אתה גאון! אבל אמרתי לה, בסדר, אחר כך תסבירי לי. היא אומרת לי, אבל שוקי, אני רוצה עוד ביצה. ואמרתי לה, איך, היו פה רק 3 ביצים. שוקי, אני רוצה עוד ביצה, או שחבל לך על אמרתי, אין ברירה. אני ביקשתי ממך תוציא את ביצת הקסמים ששמנו בהתחלת הטיול. כולם רואים את ביצת הקסמים? לא. לא, זאת ביצת קסמים. שמתי אותה כאן, ואת זה שמתי את זה, וזה שמתי אותה. ונתתי שירלי לעשות אברקדברה. 3, 4 ו... כי שמת ביצה מתחת, ואז לא ראינו אותו, ואז היא אמרה לי, שוקי, תשמע, הביצים האלה אבל לא נראות לי. אמרתי, אבל בואי, אל תבדקי. אני רוצה לבדוק. בואי תבדקי גם. אני רוצה לבדוק. אני רוצה לבדוק. בואי. אני גם רוצה. תכניסי את היד. גם זאת, אוקיי. קצת עקום, תפסתי אותה, אוקיי? ועכשיו אני רוצה איזה מישהו חמוד. בואי. אני רוצה. אני רוצה. תוציא מה שיש. ואז הוצאתי באמת ביצה אמיתית. אוקיי, וחבר'ה, היא אמרה לי, שוקי, אתה גאון, ואתה אחלה בפלה, והמשכנו לנו בדרכנו ביער הקסמים. איך אנחנו, כן,
בדיוק, אמרתי את זה בדיוק גם סוף סוף גמרת הדושות, ואז התחיל רוח וגשם ביער. ואז אמרתי, שירלי, בואי נרוץ למערה הקרובה. כולם רצים למערה, רצים חזק. לא, אתם לא רצים מהר. תתחדרו מהגשם, רצים. גם את רצה שם טוב מאוד. רצים. ונכנסנו לתוך המערה, ונהיה שקט מוחלט. עשינו צעד אחד בתוך המערה. מאוד. ועוד צעד אחד בתוך המערה. ופתאום שמעתי קול של מנדולינה. ואז ראיתי את המכשפה הכי מכוערת שראיתי בחיים שלי, והיא אמרה לי, שוקי, תעשה אותי יפה כמו נסיכה. אמרתי לה, אין בעיות. אני אעשה אותך יפה, ובוא נראה אם זה ילך לי קודם על קלפים. איזה קלף זה? וזה? ואני רוצה שמישהו ימשוך את הקלף באמצעי. מישהו, בואי נטע, לא. חבל, נטע בוא. תמשכי את הקלף באמצעי ותדביקי אותו לרצפה בלי שאף אחד יראה וגם לא את. תשבי ככה. ותמשכי את הקלף באמצעי. לרצפה תדביקי אותו בלי שאף אחד יראה. שימי עליו יד חזק שאני לא אחליף לך אותו. מה זה היה, זוכרים? כן. מה? יפה מאוד. ועכשיו שירלי, תני פה אברקדברה. על היד שלי. ככה, מעל. אברקדברה. 3, 4 ו... אברקדברה! ועשיתי אותה יפה. כמו... היא אמרה לי, שוקי, כל הכבוד, ונתנה לי ולשירלי $100. $100 שלא נצטרך לעבוד פה. מזויף, לא חשוב, גם $100 מזויף שווה משהו. ואמרה לי, שוקי, כל הכבוד לך, קח $100, אתה בשיר, אבל תיזהר שודדים בחוץ. אמרתי, אין בעיה, יש לי ארנק קסמים, לא קסמים, ארנק של ליצנים, שנפתח ככה, ואני שם את הכסף כאן. נכון, הכסף כאן? כן. הכסף כאן? כן. לא שומעים, הכסף כאן? כן. לא צריך להגזים גם. נכון, הכסף כאן? כן. נכון, הכסף כאן? כן. אני רוצה מישהו שישמור לי על זה. מישהו הגון, מישהו ישר. ילד חדש שהגיע אליהם, לא קוראים לך? עומרי. תחזיק את זה למעלה, שלא יחשבו שאנחנו ביחד והחלפת את הכסף. אוקיי. ואז יצאתי החוצה, ובאמת, לא התנפל עליי שודד אחד, אלא על בבא ו40 השודדים, ואומר לי, שוקי, תן את הכסף. אמרתי לו, איזה כסף? שירלי, יש לנו כסף? אין לנו כסף. אמרה לי, תן את הכסף, אנחנו רוצים לבדוק בארנק. אמרתי, טוב, תבדק. הוא אמר לי, אם נמצא לך משהו בארנק, חבל לך על באמת לקחתי, וכולם תעשו אברקדברה בנחש. איפה היה? תעזבו אותו, תנו לו ללכת, יאללה. טוב, הלכתי בחזרה, ואז אמרתי, שירלי, מספיק להיום, נכון? אפשר לחזור הביתה? לקחנו מטוס אני ושירלי לתוך המנזר של שער. לא, כן, ואז הלכנו לשער, שהפתיע אותנו בתוך פסקים. ואז הוא אמר לי, שוקי, אני ראיתי אתכם בטלוויזיה, וראיתי באמת איזה קסמים עשיתם. אבל ליתר ביטחון אני אשאל את הילדים. חבר'ה ילדים, אתם חושבים ששירלי יכולה להיות קוסמת? כן! ואז הוא לקח את שירלי, ושם את הכובע, והעמיד אותה. תעמדי שירלי, תעמדי. והכתיר אותה, אתה חותמת שם המפה. כל הכבוד ילדים. ועכשיו שימו לב, אני רוצה לפתוח באיזו הרצדה צעירה.
טוב, שירלי. בואי שירלי. יופי. אז תעשי חיים. אמרתי לאמא שלי. מה אמרת לה? יופי, סוד. אוקיי, אני הולך להדליק פה זיקוק ענק. וברגע שאתם רואים את הזיקוק הענק הזה, אני רוצה לשמוע את היום יום הולדת, את השירה הכי חזקה, ואני אפילו פותח את החלון. טוב, לא נפתח אבל סגור, אבל שישמעו בחוץ גם כן, שיש היום לשיר יום הולדת. ולפני שאני מתחיל, שתתחילו לשיר, אני רוצה לבדוק אם יש פה רמה של שירה. אז כולם עושים, מנקים את הגרון. ועושים. זייפת קצת, שמת לב? עוד פעם. כן, לא נפתח. אתה צרוד, קלטתי. אוקיי. אז עוד פעם זייפת. אבל לא חשוב, זה בגלל שאתה צרוד, זה טוב. אוקיי, שימו לב, ברגע שרואים את הזיקוק הענק, לא חשוב, אבל תשאיר. דווקא זה כל, אנחנו צריכים משהו כזה טוני. בסי כזה. אוקיי, ברגע שרואים את הזיקוק, היום הוא מולדת הכי חזק בעולם, אבל רק ברגע שרואים את הזיקוק, לא לפני. ואני הולך לכבות את האורות. האורות פה מתחבאים? וגם פה קצת. מבקשים משאלה, ואם תראי עשן שעולה למעלה, זאת אומרת שהמשאלה שעולה. מבקשים משאלה בלב. 3, 4, שבעה, עד 120 שנה. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, שתזכה לשנה עד 120 שנה. בזהירות לא. יש ברבורים לראש, יש כלבים, יש חרבות, יש טוקים, יש ג'ירפות, יש כמעט הכל. יאללה, מה את רוצה? ברבור לראש את רוצה? אוקיי. יש גם לב, לבבות. אחר כך ננסח לב, גם מי שהיה לב. אוקיי, הלאה, הבא בתור. יאללה, תזמינו. דפי. ברכה יפה. שישמעו במצלמה. שתהיי גדולה. כל העיבה גדולה. מה את רוצה? לב עם ציפורים, אתה יודע? לא. אז לב. לב. אוקיי. לב. והבא בתור להזמין. שייקה. מזל טוב ושתהיי בריאה. יפה. כל הכבוד, ברכה יפה. מה את רוצה, שייקה? חתול. כן, הלאה. לא, לא רק בנות. יפה מאוד. כיף בכל החיים בסוף. הלאה, בואי. דובי, דובי, יש כלב. כל השנה ותהיה שמחה כל החיים. יפה מאוד, ברכה מצוינת. מה את רוצה? כן, מי הבא בתור שמברך אותך? דינה. לסום? דינה. יפה מאוד, בואי, מה את רוצה? אני אעשה לך משהו לראש? כתר? מה? חתול. בסדר, תשמרי לי אותו רגע.
אוקיי, הבא בתור שירלי. יפה, ברכה חשובה. בוא, מה אתה רוצה, חרב אולי? כן, תילחמו עכשיו כולכם בחרבות. חרבות. אפשר גם חרב. בטח. עוד מעט ילדים, אם נשאר אני אעשה לכם הכל. כן, שירלי, קדימה. מי שקיבל בלון יכול לקבל צלחת כבר. מה קרה? הנה, שחררה אותו ממזמן. מה זה? יפה מאוד, זה ברכה נורא חשובה. מה אתה רוצה? מה? תוכי. אוקיי, נשאיר תוכי. יפה מאוד. מה אתה רוצה? חרב. חרב סגולה? ירוקה. וואו, הלאה, עוד. מאיה. מאיה. יאה! יאללה, יום הולדת שמח בול. מה את רוצה חמודה? לב. איזה צבע ורוד? צהוב? מה? נשאר לי, טוב? כן, שירלי. תלכי בשביל הזהב, דימוי יפה מאוד. מה את רוצה? ג'ירפה? טוב, ג'ירפות בדרך כלל צהובות. גם נגנטה, מה את רוצה?
יעקב כמה זה 7 כפול 7. יעקב כמה זה 7 כפול 7. כמה זה פתאום עוברת. שמעתי על פאפה שהוא משחק כדורגל. החלטת שעל כל גול נותן לי שקל.
שבת שלום. שבת שלום שלום. הנה, הבאתי לך את הכיתה. יהושע, אבל איפה כל המשרדים האחרים? שוכחת. טוב, כבר עברתי כיתה. דווקא פעימה הכיתה. יהושע, יהושע.
מדהים. והכי חשוב, כיתות ה', הכי חשוב, כל הכבוד, מחיאות כפיים. אם אני רוצה לומר משהו, לא שמים עוד. זה מה שאמא שלי הייתה אומרת לי, זה כנראה מה שכל אם יהודייה אומרת. ואני רוצה לספר לכם מונולוג של אמא. מה, כבר אין לך מה לעשות עם הכסף? תודה רבה, נו באמת, חסר לי. אחי, מה אני אעשה עם זה? עוד משהו לנקות. חבל על הכסף. הייתי יכולה לקנות משהו לילדים. בשביל מה אני צריכה את זה? חייתי עד היום בלי זה, אני אחיה גם מעלה. I'm afraid Rosalind's failed to save me from myself. It was good of you to help her try, though. Why? Better leave it. Much better to leave it. No, I must know. Just so. I didn't say much when you chose to get yourself killed. I got tired of struggling. I thought it was time for me to resign. Well, that was too clear. I hadn't the heart to speak there. לחם לא זורקים, הרגליים נפחות לי מרוב עמידה במטבח, ואת לא אוכלת. הכל מגיע להם ולעזור? זה לא. שמישהו ישחק כלים חס וחלילה. למה שלא תבואי ותשאלי איך לעזור במשהו? ישב במסגרת בחדר שעות. בריא. מה יהיה בסופר? קחי דוגמה מנחמה. מה את רוצה להיות מוכרת דגים בשוק? כל מה שאני רוצה זה רק לטובתכם. אם טוב לכם, טוב גם לי. הלוואי ואזכה לראות את זה. Lluvia.